יו, אז מה קורה חברים? היום יש לנו אנבוקסינג מטורף, אסוס הנחמדים שלחו לנו פה חבילה ואני הולך לבדוק מה שלחו לי, אני בעצמי לא יודע, סתם, אני יודע שזאת מקלדת, אני לא יודע איזה, אני לא יודע מה הולך להיות פה, אבל אני מתרגש ו... יופי, הגיע הזמן, יאללה, קיצור בוא נתחיל לפתוח טוב, אז האריזה הגיעה ככה זאת המקלדת Rogstrix Scope PBT Mechanical Gaming Keyboard סוף סוף אני חייב מקלדת שהיא פשוט תחליף את המקלדת שיש לי עכשיו אני מעדיף שלא לציין את השם של המקלדת כולכם כבר יודעים אבל אני לא רוצה להתעקע עם המקלדת הזאת יותר יש לזה בעיה בגלגלת של השמע שפשוט כל פעם באמצע שאני עושה דברים יורד כל הסאונד וזה כזה מתסכל אם אתה משחק עם חברים פתאום אתה לא שומע כלום ואתה מנסה להגביר ולא עובד ואתה עושה פו על זה וזה לא עובד אז עכשיו החלטתי להחליף מקלדת ואסוס היו שם בשבילי יאללה בוא נמשיך לפתוח אז זאת המקלדת שקיבלתי, ובוא נראה איך היא, אני ממש ממש מצפה לראות איך היא, וזה האנבוקסינג הכי מרגש שהיה לי, בגלל שזה שטאפ ראשון בערוץ, חבר'ה, שטאפ ראשון בערוץ, והוא עם אסוס, עם חברת גיימינג השכרה, כאילו, מדהים! איך אני אוהב לעשות שטויות בסרטונים, מישהו יום אחד יכעס עליי. איך אני מוציא אותך, גברת. אוקיי, אוקיי. או הקבל בפנים ברדק טוב, הקבל למה אני תמיד הורס דברים בבית כל סרטון זה אותו דבר שערות שלי נופלות על כל דבר שעיר מוגזם שזה מגעיל אוקיי, טוב אז זאת המקלדת ואני עכשיו הולך להקליק עליה קצת כדי שתשמעו את הרמת מכניות שלה אוי, זה הולך להיות כיף אני הולך ליהנות ממש עם המקלדת הזאת נתונים וכאלה אני אכתוב לכם בצד ותוך כדי אני אדבר עליה בואו נראה טוב אז כל מה שקיבלתי פה זה את הקאבל מן הסתם ובגדול מה שאני הולך לעשות עכשיו זה בעצם לזכור לכם אותה אז יאללה בואו נעבור לסקירה אז המקלדת של אסוס, היפהפייה הזאת, חסרת ה-RGB שנקראת Rogstrix Scope PBT, היא אחת מהמקלדות הנוחות שקיימות לדעתי. אמנם לא בהכרח בשבילי, אבל לפני שארד לנקודה למה לי היא פחות מתאימה, בואו נדבר על הפיצ'רים שלה ומה היא כוללת. המקלדת מגיעה עם קאבל משלה שהוא יציאת USB, הסוויץ'ים שלה הם Red Cherry MX, שלי אישית פחות מתאימים. לצערי כבר התרגלתי לירוקים, God damn it! למקלדת יש כמה יכולות ממש ממש מיוחדות כמו קונטרול שהוא פי 2 מהקונטרול הרגיל, אתם שואלים למה? כדי שלא תפספסו אותו באמצע מאץ' ותדפקו רסי על המקלדת שלכם. כפתור סטלת' שזה ממש מיוחד, אתם יכולים לעשות מיוט ולהחביא את כל מה שאתם עושים בין רגע, ככה שאם אתם דופקים איזה מאץ' בעבודה, יש לכם איך להתחמק מזה. ה-PBT קיקאפס שנשמרים ונשארים איכותיים עם מגע נהדר, באמת שהמקלדת מרגישה ממש ממש נוחה. הסוויץ'ים של הצ'רי MX הידועים שלי אישית פחות היו נוחים, אני הרגשתי קצת לחיצות חנוכות בסוג סוויץ'ים הזה לעומת הירוקים, אבל האמת שחברים וגיימרים אחרים שאני מכיר יותר התחברו לאדומים דווקא מאשר לירוקים. אז הכל תלוי בכם. היא גם אמורה להיות עמידה בפני הרבה דברים. לא בדקתי את זה, אבל ככה כתוב, וגם היא עשויה מאחלה חומרים. יש לה אפשרויות למקרואים ועוד יכולות כמובן כמו בהרבה מקלדות מהסוג הזה. דעתי האישית היא שבתור גיימר ושחקן FPS אני הרגשתי שהמקלדת מצוינת. אם לא הייתי בחור גדול מאוד, לי אישית היא הרגישה קצת קצת צפופה והצ'רי רד וכל זה, זה פחות עושה לי את זה. אני חושב שהרבה אנשים התחברו אליה והאמת שלא הרגשתי בכלל בחיסרון של ה-RGB, אבל זה אני. אורות מעבבים פחות מדליקים אותי וזה בכלל בכלל לא האישו מבחינתי. לסיכום, המקלדת הזאת מבית אסוס היא מקלדת מעולה לשחקנים מסוימים. הייתי ממליץ לכם ללכת למקומות בהם אפשר לתת כמה הקלדות על המקלדת ולבדוק את זה, או לראות עוד ביקורות,
אולי אנשים שיותר התחברו ממני. אני חושב שהמקלדת המכנית היא משהו שחשוב היום כחלק מהחוויה שלי כגיימר. והאמת שיש מצב שאם לא הייתי רגיל למקלדת מסוימת עם סוויץ'ים מסוימים, יכול להיות שזאת הייתה המקלדת הקבועה שלי. תודה שוב לאסוס על המקלדת הזאת. אני חושב שיותר מכך חשוב לכם ולי בתור גיימרים תמיד להתנסות בדברים חדשים בתחום כמו מקלדות. עכברים, אוזניות, מסכים ואפילו כיסאות כדי למצוא לעצמכם את הסטאפ המושלם. עד כאן הביקורת שלי למקלדת של הרוקסטריק סקופ PBT, ויש לי שאלה לכל הצופים. עם אילו סוויצ'ים אתם משחקים? האם בכלל אתם חושבים שמקלדות מכניות טובות יותר ממקלדות רגילות? תכתבו לי בתגובות, זה חשוב. ולפני שאתם הולכים, אל תשכחו לעשות לייק כי אתם מפרגנים, סאב ופעמון אם אתם חדשים, ויאללה ניפגש בביקורת הבאה יותר לקים.